הרבה שנים כולם צחקו עליי, ויש אפילו שגם עד היום. אם הייתי מקשיב לכל אלה אני לא יודע אם הייתי פה. כן אולי אני לא מפורסם, כן אולי אני עוד לא בטוב, אבל אני עושה את מה שאני אוהב ולא את מה שהם רוצים להיות. אמרו לי סטופ, אתה חי בסרט אם אתה חושב שאתה יכול להיות כזה. חוקרים כמו קופ, איך אתה הגעת למצב שאתה מפרסם את הדבר הזה? אבל היום הם לא, היום מבינים שאני באמת חזק בכל הראפ הזה. יש שמרימים ויש כאלה שיושבים בצד ועושים לי את המבט הזה של מי לעזאזל אתה, מי אתה? מה כבר יש לך להציע? אף אחד לא מסתכל לפה בגלל הגיל ואת זה אני יודע, אז אני עושה את הכל לבד. את האמת זה יוצא לי משגע, אני לא מתלהב מכל האלה שאומרים לי איתם ממש קטן, אין למה להשקיע. היי, אין למה להסביר בכלל, כי כל התגובות שהם רושמים זה אפילו לא שליש מההייט שאני חוויתי כבר. כל מה שהזיזתי מעצמי הוא עשה אותי חזק, כי אחרת לא הייתי נשאר. אני לא הייתי כבר מפיץ את כל המוזיקה, אבל סתכלו על מי אני עכשיו. אך כך קצת אחורה את האף הגדול שלך וחלאס חפש בי אתה בהשעות. אף אחד מכם לא יכול לעשות מה שעושה בשעה ב-15 שעות. אני מנסה סך הכל לשמח, אני לא מבין מה אתה באת לראות. תמיד ככה שאתה מצליח, יסתכלו יחקרו וינסו להרוס. כן קאפ, אני כבר הבנתי אצל מי הקאפ, כדי שחלקכם ישלימו פערים, כי נראה שאתם פתחתם גאפ. כולם משתנים לטובה לרעה ואני במקום כמו אפ. צופה פה בכל העולם מסתובב, זה עדיין דבר שאני מנסה לחבב. כמו מה אתה אוהב, כמו מה אני אוהב. את האמת שרק מוזיקה, מדבר איתם סינית מנסים לדבב, ומודה הם טיפה נתקעו לי כאן, אך אתה מנסה שיהיה לי כואב, מבטיח שזה לא יעבוד לך. עשיתי פה אלבום שאת כולם יהיה סובב, אז תבוא ותראה מה מחכה לך. אך אתה מנסה שיהיה לי כואב, מבטיח שזה לא יעבוד לך. עשיתי פה אלבום שאת כולם יהיה סובב, אז תבוא ותראה מה מחכה לך.